כשאת בהיריון, את חולמת איך את מסתובבת איתו ברחוב, והציפורים שורות לכם בוקר טוב. כשהוא נולד, החלומות הגדולים מצטמצמים לחלום פצפון, שהוא לא יסבול מכאבי בטן, ואת תוכלי לישון. עכשיו את יכולה לישון בשקט. ביפרי, עם מנגנון ייחודי המסייע להפחתת כאבי בטן וללא הקימיקל ביספינול A, שומר על התינוק ועל השקט הנפשי שלך. ביפרי. לדעת שזה בטוח.